היי כולם, אני מאיה, אני מקדמת אתרים בחברת קורנגה ואנחנו בעצם משרד לקידום אתרים ואני רוצה בעצם לדבר איתכם על קידום אתרים לעסקים בשנת 2025 וזה כנראה גם רלוונטי ל-2026 בכל מיני התפתחויות והתקדמויות שיהיו עוד כי הן כל הזמן קורות. אז בואו נדבר על מה בעצם השתנה בשנת 2025, מה אנחנו צריכים לשים לב אליו, מה אתם כבעלי עסקים צריכים לשים לב אליו ואיך אנחנו פה בקורנגה יכולים לעזור לכם. טוב, אז השינוי הראשון שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה השינוי במנועי חיפוש. עד היום ב-SEO הקלאסי הוא היה סביב ביטוי מפתח, סביב תוכן, סביב קישורים, ובעצם משתמש היה רושם משהו בגוגל ואז מסתכל על הרשימת תוצאות ולוחץ על התוצאה שנראית לו ונכנס לאתר ושם אתם בעצם מוכרים לו משהו. היום כשמישהו כותב משהו בגוגל, בעצם גוגל כבר יודע להציג לו מין מסך AI כזה עם תוצאה מיידית ועם התשובה. ובעצם הרבה חיפושים ככה נגמרים בלי בכלל ללחוץ ובלי להיכנס לאתרים. אז מה בעצם עושים עם זה? המטרה שלכם כעסק זה בעצם להופיע בתשובה של ה-AI. ואיך אנחנו עושים את זה? פה בדיוק אנחנו נכנסים לתמונה. אז בעצם עכשיו אנחנו מדברים על קידום בתוך מנועי AI. השוק והעולם הזה עדיין לא החליט על מינוח רשמי, יש כאלה קוראים לזה AEO, יש כאלה קוראים לזה GEO, אבל המטרה היא זהה. אנחנו רוצים שהעסק יופיע בתוך התשובה של ה-AI, בין אם זה הגוגל, בין אם זה ה-ChatGPT, בין אם זה הקלוד, הג'מיני, יש כל כך הרבה. אנחנו רוצים שהעסק שלכם יופיע שם. אז אנחנו בעצם מדברים פה על שינויים באתר שאחד מהם זה מה שאני אוהבת לקרוא לו מחקר שאלות. סביב נושא מסוים אני אוהבת לבדוק מה השאלות שהמשתמשים הכי שואלים, שאלות מאוד ספציפיות, להיכנס לדקויות של הדקויות ובעצם על זה לתת מענה באתר שבעצם יתמך בכל מיני סטטיסטיקות מסוימות שהלקוח נותן לי או שאני יכולה לקחת מהאינטרנט. או ולתת קישורים לכל מיני מקורות סמכותיים ובעצם לבנות לאתר שלנו סמכות ככה שגוגל יאהב אותנו וגם המנועי AI יאהבו אותנו. טוב, אז הדבר השלישי והחשוב בשנת 2025 שבעצם כל הנושא של חוויית משתמש באתר מאוד נעשה הרבה יותר חשוב. אני באופן אישי חושבת שכמקדמי SEO אנחנו צריכים לשים לב האם התוכן באתר שלנו נוח לעיכול, האם ההיררכיה של התוכן מסודרת, שלבן אדם בעצם יהיה כיף להיכנס לאתר והוא יוכל בקלות להבין מה אתם רוצים להגיד לו. ומעבר לתוכן טוב, אנחנו רוצים שגם המשתמש יישאר באתר שלנו ויגלוש בו. אז איך אפשר לעשות את זה? בעזרת כל מיני תמונות שאנחנו נפרסם, בעזרת סרטונים שמדגימים את העבודה של בעל העסק, ביקורות, סיפורי לקוח. ופה בעצם גם אתם בעלי עסקים, אל תשכחו שאנחנו צריכים את השיתוף פעולה שלכם, שתהיו חלק מהתהליך. וטוב, אז בקיצור העולם הזה כל הזמן מתעדכן, ומה שאני עכשיו אומרת ב-2025 יכול להיות כאילו שיתווספו אליו עוד מלא דברים ב-2026. אבל הרעיון הכללי הוא שה-SEO הקלאסי תמיד נשאר, וכל ה-AEO, GEO זה דברים שבאים בנוסף. אז חשוב כל הזמן להיות מעודכנים, וזה בעצם העבודה שלנו כאן בקורנגה. אנחנו דואגים כל הזמן להיות מעודכנים וכל הזמן קוראים ומשנים את הדרכי העבודה שלנו. אם אתם רוצים גם להיות מעודכנים ב-25, ב-26 וב-27, בשביל זה אנחנו כאן.